לאחרונה, רק בחודש האחרון, 6 ילדים מגילאים 8 עד 14 התאבדו מחרם בבית ספר. היום פורסמה כתבה, שאם קראתם אותה, על הילדה הזאת שהתאבדה האחרונה בגלל חרם. ואני רוצה להגיד לכם משהו, נכון, ילדים מחזריים, אבל יש הורים ששומעים שעושים חרם על הילדים שלהם ולא עושים עם זה שום דבר בחיים. אבא צריך להיות אבא, אבא זה גב, רוני. אבא זה תמיכה, אבא זה ביטחון לילד. אני מכיר ילדים שעשו עליהם חרם והם אמרו לי, אחרי שעברו את זה, אמרו לי, הלוואי שהייתי עובר את החרם והייתי יתום מאבא. אני אומר לו, למה? הוא אומר, כי אבא שלי לא התייחס לשבוע לחרם. אמר לי, אתה תעבור את זה, כולם עוברים את זה, תדע להתמודד עם זה. ועד היום אני סובל מזה ואוכל כדורים מזה. הוא אומר, אם הייתי יתום, לפחות הייתי יודע שאין לי אבא. אם היה לי אבא חי, הוא היה מציל אותי. אבל אבא שלי היה חי ולא הציל אותי. מישהו מציק לבן שלך בבית ספר, לבת שלך בכיתה, ואתה סותם, אתה סתום. אתה שותק, השם, השם עוד ישתיק אותך בבכי, בשבעה שהיא תתאבד. אל תחששו מהם. שרפו אותם אם צריך. אבא שלא מתנהג ככה ולא חושב ככה, עזוב שהוא לא בן תורה. הוא לא בן אדם. הוא נבלה. הוא לא גבר, הוא סמרטוט. הוא מקולב, הוא כלומניק. אתה יכול להפוך את הילדה הזאת מעצובה וחוששת שיעשו חרם לילדה הכי גיבורה ושמחה בעולם. איך? שאתה אומר לה, אם מישהו יציק לך, הוא לא יציק יותר לאף אחד. אני אדאג לזה. לא רק לו, גם להורים שלו, עד הילדים שלי. למה אנחנו סמרטוטים עם כיפה וזקן? מה, שכחנו מה זה להיות הורים? שכחנו מה זה להיות בני אדם מוסריים? אם לא, הילדים שלי, אני אומר את זה בגאווה, כל הזמן חינכתי אותם. תהיו עם אלה שהם חלשים. תהיו עם אלה שאותם מחרימים. תהיו עם אלה שאין להם חברים. תהיו עם אלה שאין אף אחד רוצה להיות לידם. עם אלה שהם מסכנים, איתם תהיו. אל תהיו עם החזקים. להיות עם החזקים זה לא חזק. להיות עם החלשים זה הכי חזק שיש. כי אנחנו לפני הכל ואחרי הכל מרחמים. אנחנו לא עושים רע לאף אדם בחיים. למדנו מהחיים שמלעשות רע לא יוצא טוב. עשו לכם רע? נטפל. אתם אל תעשו רע לאחרים. ככה מגדים ילדים, רוני. רק ככה מגדים ילד. שהוא יודע, יש לו גב, יש לו אבא, יש לו תמיכה, יש לו ביטחון, יש לו עוצמה, יש לו קיר בטון מאחוריו. יש לו מלפניו, מצדדיו, מאחוריו, מקדימה ומעליו. לא, אני אשוחח עם המורה. אחת, אחת. לא, יש דרך וגישה, הכל בנעימות. שזה מגיע לילדים, אין נעימות. כשזה מגיע לילדים, אין נעימות. הייתי אומר לכם מה יש, זה חרוז, אבל נעימות אין. לא צריך לחיות באמונה, כבוד הרב. תחיה את באמונה. לא צריך לדעת שזה מת השם. נכון, זה מת השם, צריך לטפל בזה, גם מת השם. אתה יודע מתי הם מבינים? שעושים עליהם כתבה אחרי שהילדים שלהם כבר מתאבדים. שהם עודים ההורים. לא היינו הרים, לא האמנו שאצלנו זה יקרה. על שכל יום, אני מבקש לכם, דימונה, כפרה עליכם, אני אוהב אתכם. אני לא מהרבנים האלה שהקודש קודשים האלה שרואים הכל. אני לא רואה כלום, אני רואה קדימה. אני מבקש מכם, דימונה. כל יום תשאלו את הילדים שלכם. איך היה בבית ספר? הציקו לך? מישהו פגע בך? מישהו אמר לך מילה? מישהו קינה אותך באיזה שם גנאי? מישהו העיף אותך, אמר לך שאתה מסריח, משהו, מישהו פגע בך, תגיד לי. עצם זה שאתה רק שואל אותו ואתה מראה לו שוואלה, אבא שלי מת עליי. גם אם מישהו יפגע בו, גם אם מישהו יכעס עליו, הוא יודע, יש לי אבא, שאם אבא שלי יגלה, אבא שלי יגמור אתכם. ככה מגדלים ילדים.